יאללה, נו, איתמר. בקסטה שלנו. יאללה. רדה. הנה בנקי ג'נדה. ג'נדה. תן לי לראות. ראיתי את זה, יש לי, מה? מאיפה בא לכם הכל? אתה! איפה אתם מביא את זה? אבא שלו הודי! מאיפה אתם אוהבים את זה? אני אוהב את זה. מאיפה בא לך? הודיון. תבוא, אצל שמוליק, תבוא. הזמין אותך לשמוליק. אתה מזמין אותי לכוסית? אז תעשו לו עם השיניים. לא. אנחנו שרים הרבה שירים, תן לי איזה שמוליק, אנחנו... מחר אני בא דופקים סטלות של החיים. ביום 50 בלילה. סטוק 84? סטוק אותך 20 כמוך. כל הקנאי. רדה, עכשיו אני מפיל אותו. זה עכשיו מפילה? רדה! אני מקד על הכל אני. יש לי הכל, אני עכשיו לא רוצה... יורד לי דמעות. תגיד, יש כאלה בצחוק. מה הצחוק? זה אמת. מכירים הכל, אני מכיר. הנה, סורה. תקשיב, אני מעלה אותו ליוטיוב אחי, אני נהיה מיליונר. שומר קופות. לפייסבוק. איפה אני צריך לפתוח חשבון לפייסבוק בטח שאני מעלה. עכשיו תפיל אותו, עכשיו תבוא עם... כל חצור אחים ממנו. כל חצור מוסיפים אותי כדי לראות. יאללה, קני... סנגה, עכשיו אתה מזיין אותו. הוא מסכים עליה, עכשיו תראה מה תעשה לו. וואלה קנאי. אוגה, הכל מוכן. מוכנה, אוגה. מה אומר שלום? לא. עכשיו בוא תראה, מפילה אותו. עומר! עכשיו היא מפילה אותו. שלומי. איזה דחק, אני יכול להישאר אותו פה עד 7 בבוקר. בא. לא, אתה צריך טיפול הוא בקשירה. יודע. מה מכיר הכל אני, מה? מה זה עוד? הנה מכיר. מה אתה מכיר? שלומי, אני מפילה אותו עכשיו. שווארמה טורקית, בוא נלך. זהז אותו. הנה מכיר. איזה כוסית, לא היית שם לו אותו? הנה, הפילה אותו. יאללה. הוא כבר יודע מתי נגמר. יודע מה אני רק. אני יודע כמה, אני עוד אימא. רגע, עכשיו אני אעשה לך. יאללה, איתמר. לא, שיעשה עם השיניים, הוא חייב לעשות עם תעשה השיניים. עם השיניים, הוא עושים לך משהו טוב. אין שיניים. למה, מה הוא עושה? תעשה עם השיניים. יש לו איזה רעש. אין לי, מה אין לי? לא, חכה, בא לי להשתין, הוא הרג אותי עכשיו. אתה מכיר ליה? אתה לא מכיר את זה. מכיר רק כאן. אז תשאיר איתה. יאללה, איתמר, אחי. היום הקורה וג'נקה. יאללה, איתמר, נו. לא, איך למצלמה, ליה. לא היה. יאללה, שיר אחרון לפני שעוזבים לבית. יאללה. איתמר, התלהב זה.
טינה. אין דוסטי, אין חברים לחברים. אין חברים? דוסטי יש רק בגד. גם בגד אין. אין חברים. לא, יותר נכון. אין, אמרתי לך. ממש אין,